היצירה שלנו תלויה ממשחקי גוף ומשחקי מחשבה. בעצם השאלה שאנחנו מתעסקות בה זה איך אפשר, איך יותר דווקא במדיום הזה בו אתם מתבוננים בנו ואנחנו מופיעות מולכם, איך אפשר לא להפוך לדימוי מת, שמבחינתנו הדימוי המת, זה ההשטחה של הגוף, הקפאה של מחשבה, מיניות מושטחת, נשיות מושטחת. ועכשיו אנחנו נתנסה במשחק אחד, שהמשחק הזה נקרא קטטוניה של ניג'ינסקי. Music video. Say hello, wave bye bye. It's Tiger Love with Pussy Cocaine. Thank you.
hit Pussy Cocaine. I am David Townsend here in America. Back to you, Jim, in London.